השופט שולף כרטיס אדום גם לשחקן הברזילאי וגם לדין. הוא טוען שדין חבט בשחקן הברזילאי בתגובה לעבירה קשה של הברזילאי. בונה, השחקן שלהם מפרק אותי. אז נכון, מאינסטינקט אני נתון למכה, אבל אתה לא יכול להוציא לי אדום על זה, הוא פירק אותי עכשיו. שום דבר, אני נשאר, לא יוצא. לא יוצא. אני לא יוצא. I'm staying here. תגיד מי עונדר על הנדלג. מה יהיה איתך, דין? אתה שובר את שיא השיאים של כל הזמנים מבחינת צבירת כרטיסים אדומים. אין משחק, אז אין משחק. Yellow, it's good. Yellow. Because no, he come from here. He give me on the leg! On the leg, he give me! שתוק, אתה, אל תצעק, אל תצעק. הוא יחזיר אותך, חכה. הוא מהמשחק הקודם, עוד שומר לי. אין משחק, אז אני לא נותן לשחק. אני נשאר, יאללה, אין משחק. אללה, מה אנחנו נשחק גם בלי דין, בלי דין גם? מה אתה, ילד? לוקח את הכדור, אין משחק, לא משחק, לא מתפנה. מה, אנחנו בבית ספר, בשכונה, שאתה לוקח את הכדור במשחק? קיבלת כרטיס אדום, תראה, תפנה, רוצים להמשיך לשחק. לא נורמלי מה שאת עושה לי, אני אותך כל כך.